בלילה יכול לתת לנו אותו. הוא יכול איתנו. וניסע בכל הערים. עם רמקול. עם רמקול וגם... עם פתקאות. עם ספרים, עם פתקאות. כן. הניגון. הניגון של רב של... איך קוראים לזה? בקסטה. קסטות. כן, גם וידאו. נשאר כל הלילה בכל מקום. מה זה רעש באוהלו, שיש עוד אנחנו נברואות. סבא. כן, קודם תדבר הכל. טלוויזיה אפשר לעשות רעש בבת אחת לכולם. ואם יצא מניעות מהממשלה? למה שיהיה מניעות? אוהבים את רבנו. הם יגידו שלא נותנים להם מנוחה. למה? לישון. אז נעשה את זה הם יבואו ירקדו איתנו, הם יצאו מן הבית. כן. וגם בטלוויזיה, כל המדינה רואה בבת אחת. כן. כן? אפשר לרקוד ולשמוח ושכולם רואים באותו זמן. איך אנחנו רוקדים ושמחים ברבנו. כן, כן. זה טוב להראות את זה בטלוויזיה, תשאלו אותו אם זה טוב, כי זה כלי שיש עליו... כן, לא, זה כלי של מחלוקת. בוודאי. תשאל, זה כלי של מחלוקת. אף על פי שעושים שם מחלוקת בטלוויזיה, לא שמים לב לזה. רבנו עולה על כל זה. אפשר בטלוויזיה לשמוח ולרקוד. כן. נקבל נפשות אמיתיות שבואו ונרקוד ונזמר ונשורר. כן. אבל עכשיו תשאל אותו. וגם כן, אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות, בכל מקום, עם אוטו. בכל מקום של רמזורים. כן. יש שצריכים לעמוד. כן, צריכים לעמוד שם. צריכים לעמוד גם כן. הפעם שאנחנו נשנים, מדוע נשן? צריך להודיע לפרסם את האמת, זה מתקבל.